טל, שלום לכולם, אנחנו מבקשים מכולם לשבת, בואו, אנחנו מתחילים. מבקשים לשבת, תודה רבה, כל מי שמאחורה, אתם מבקשים לשבת. בוקר טוב חברים, מה העניינים? מה נשמע? שלום, שלום לכולם. בוקר טוב לקהל הנכבד, לאורחים המכובדים. ברוכים הבאים לטקס הנחת אבן הפינה לבניין החדש של מרכז הפיתוח של אינטל בחיפה. תעשו רעש! הסיבה שהתכנסנו כאן היום היא קודם כל כדי ללמוד להעריך מחדש את המזגן במשרד שלנו. וגם להניח את אבן הפינה לבניין החדש של מרכז הפיתוח של חברת אינטל העולמית שיוקם בהשקעה של 200 מיליון דולר. הוא ייבנה ממש כאן ליד מרכז המחקר והפיתוח הראשי של אינטל, ושניהם יחד ייצרו מגה קמפוס לתכנון שבבים בשטח אסטרונומי של 70 אלף מטר רבוע. יהיו כאן 6,000 עובדים. הבניין החדש יציע לעובדים סביבת עבודה ירוקה, חכמה, חסכונית והיברידית שמתאימה לשיטות ולדרכי העבודה בעתיד, אבל הכי חשוב ומעל הכל הוא יהיה ממוזג. נכון, אינטל היא חלק בלתי נפרד מישראל, היא כאן בחיפה, אתם יודעים ממתי? מי יודע ממתי? 1974, נכון. הודות לצעיר מבריק בשם דוב פרומן שהסביר להנהלה העולמית של אינטל שבחיפה נמצא הטכניון. זאת אומרת, ממנו יוצאים כל המוחות המבריקים והחדשנים ביותר, אז הבניין הראשון של אינטל הוצב במלכודת מוחות ענקית, שמו בכניסה גבינה, אז זה היה מצרך שקשה להשיג, וככה כל מוח שיצא מהטכניון, עשו אותו. גם היום, אחוז גבוה, בעובדי אינטל הם בוגרי הטכניון, המבריקים שאתם אומרים, אחת מהן נמצאת כאן איתנו היום, והיא הדוברת הראשונה בטקס הזה, קבלו את מנכ"לית מרכזי הפיתוח של אינטל ישראל, קרין אייבשיץ, סגה! רוצה את זה? יש לך את זה? מה את רוצה? היי, בוקר טוב, אורחים נכבדים, באמת זה יום כל כך משמח ומרגש עבורי, ואני חושבת שעבור אלפי העובדים שלנו, שאנחנו מניחים את אבן הפינה למבנה החדש, שהולך להתווסף למרכז הפיתוח המשמעותי שכבר היום יש לנו פה בחיפה. אז כמו שנאמר, ביחד עם המבנים הקיימים שלנו, בעצם המגה קמפוס החדש פה במת"ם יהיה בית ל-6,000 מהנדסים ומהנדסות,
טובי המוחות בארץ שיפתחו את המוצרים הבאים שפורצי דרך טכנולוגית. המרכז, מגה קמפוס, יהיה סביבת עבודה מתקדמת וגמישה, ושנוכל להמשיך לעשות טוב לחברה ולקהילה ולהיות חלק מהאקוסיסטם. אז גורי קצת שיתף, אינטל היא מחלוצות ההייטק בעיר חיפה. מאז שנת 1974 ועד היום, באמת אני חושבת שאנחנו עוגן משמעותי לאקוסיסטם החיפאי והישראלי, אקוסיסטם שלם של חברות בינלאומיות, תעשייה מובילה ואקדמיה פורצת דרך, ואנחנו גאים לבנות בעיר פה בחיפה את אחד הבניינים המתקדמים והחדשניים ביותר בארץ, שיהיה מותאם לסביבת העבודה ההיברידית החדשה, שתומכת בעצם בחוויית העובד בעידן החדש. אז ההחלטה להרחיב את הפעילות של אינטל בחיפה תאפשר לנו להמשיך להתפתח, לסגשג ולהביא ערך רב. אני ממש גאה שאינטל העולמית ממשיכה להשקיע ולבנות את העתיד פה במרכז הפיתוח בישראל, ומכאן ימשיכו לצאת מוצרים מהפכניים שמשפיעים על החיים של כולנו, בין אם זה בתחום המחשוב האישי והשרתים, תקשורת מהירה, בינה מלאכותית, סייבר סקיוריטי, רוחב יריעה כל כך טכנולוגית, כל כך מרשימה. אז המגה קמפוס החדש מצטרף להשקעות של אינטל בישראל במשך 47 השנים, במרכזי פיתוח, במפעלי ייצור, ברכישת חברות. זה מסתכם בלמעלה מ-42 מיליארד דולר. קצת שתכירו מספרים, תרומתה של אינטל לכלכלה, אז הייצור בשנת 2020 עומד על 8 מיליארד דולר. אנחנו מדבר בהעסקה של 14,000 עובדים, ועוד בערך כ-56,000 בתי אב בהעסקה עקיפה. אז אני רוצה להודות לך, ג'יבי, על השותפות איתנו לאורך השנים, על האמון של אינטל העולמית במרכז הפיתוח הישראלי, ועל העזרה המשמעותית שלך באישור והקמת הבניין בסביבת העבודה החדשנית ביותר עבור העובדים המדהימים שלנו. תודה גם לך, דוקטור קליש, ראש העיר, על השותפות לאורך כל הדרך במגוון תחומי הפעילות שלנו פה בעיר, ותודה רבה לכל אחד מכם, כל אחד ואחת מכם שקיבלתם אותנו בנוכחותכם היום, ובשמירה על המשך הקשר החזק שיש לנו לאינטל כאן עם התעשייה, עם המדע, עם האקדמיה. אז אני רוצה לסכם ולהגיד, באמת בעיניי יום שמח להייטק הישראלי, יום שמח לכלכלה הישראלית, יום שמח לעיר חיפה ולמדינת ישראל. אז תודה רבה. תודה קרים. ומי שחושב שג'יפי לא מבין את מה שאנחנו אומרים, הוא מקבל תרגום סימולטני ברגעים אלו ממש, נכון? מהבוס הזה שם שאתם רואים, החברים הנחמדים שם, אין להם מזגן שם. זה ניסוי שאנחנו עושים גם. זה ניסוי שאנחנו עושים. באמת הכי טובים בתחום הבאנו לפה. רוצים דוגמה? פניי התקרקמו במסתמה. כן? Does it make sense? אוקיי. תודה רבה לקרן, אני גאה להציג את אורח הכבוד שלנו היום, מר גרגורי בריינט, ג'י-בי, חבר בצוות ההנהלה הבכירה של אינטל. It will be a long introduction. הוא אחד מהמנהלים המובילים של החברה ומודל לחיקוי והשראה עבור כל מי שעובד איתו. ג'יבי מנהל את חטיבת המחשוב של אינטל. זו יחידה עסקית שעובדת עם קבוצות הפיתוח והייצור של אינטל ועם הלקוחות והשותפים הכי גדולים בעולם. מייקרוסופט, ודל, ו-HP, ולנובו, וגוגל, וסמסונג. ג'יבי עובד הרבה עם הסייט הישראלי, והוא סייע הרבה, הרבה. להקמת המגה קמפוס, זו הנסיעה העסקית הראשונה שלו למרכז פיתוח של אינטל מחוץ לגבולות ארצות הברית. אז מחיאות כפיים קודם כל על הדבר הזה, מאז תחילת הקורונה, כיוון שהוא רואה חשיבות גבוהה במפגש עם קבוצות הפיתוח בישראל. ועכשיו, רק כדי לבדוק אם המורה שלי לאנגלית בתיכון הייתה באמת טובה, אני עומד לחזור על כל זה באנגלית. הם יכולים לא להקשיב, אבל כדאי לכם כי אני משנה מילה אחת. מי שידע איזו מילה זוכה במזגן היד. Gregory Bryant is Executive Vice President and General Manager of Client Computing Group at Intel Corporation. He leads the Intel organization responsible to Client Computing Solutions, a business that spans mobile desktops and workstations. GP's responsibilities include profit and loss, business strategy, and product development for the full portfolio of Intel technologies, processors, chipsets, and connectivity solution designed to enable exceptional personal computing experiences.
Client computing. Cloud computing is a $40 billion business, more than half of Intel's revenue, and he has grown this business 5 years in a row. Please give a warm welcome and a huge thanks to GB. There you go, my friend. Thank you, Greg. Hey, good morning, everyone, and thank you so much for being with us today. It's just great to see the strong support, you know, from longtime friends and colleagues. And just a special thank you to Enoch Kalishotem for being with us today, the mayor of Haifa. Thanks for your strong support and coming out. And for all of our friends and partners, it's just been great. It is my first international trip, you know, to an Intel site since the pandemic started. That's not by accident. Israel continues to be the epicenter of amazing engineering talent and innovation for Intel. And it's a huge and incredibly important R&D and manufacturing center from us. And as many of the people who've been around Intel in the audience know, from the early days of the 8088 back in 1974, all the way through Centrino and the wireless revolution, and now to our next generation, latest generation of products that we have, we continue to develop leadership technology right here in our development center in Israel, which is something to celebrate today, right? And I just wanted to say, you know, we're just getting started. You're going to see the digitization of everything continue to accelerate. Computing is now all around us. Computing goes from the cloud to the edge, you know, cloud through the network all the way out to the edge. And we live in a world where increasingly things are computing. It's not just PCs and servers, but it's the hospital. It's the car. It's all the things around you. And semiconductors are at the heart of all of that. And at Intel, in our heart, we're a computing company. That's what we've been about. And I fully believe that together we have the opportunity of a lifetime to bring new advanced technologies to bear to improve the lives of everyone on the planet. And that's why it's so exciting to be at Intel. The work we do together with you impacts the lives of everyone on the planet. And we need the design center here in Israel, all of our employees and all of our partners to help us make that opportunity a reality. It's here where our latest generation of products is called Alder Lake. I know a lot of the engineering leadership team is in the back. That product is being developed here as we speak right now. It's a huge breakthrough in architecture. Those products are going to announce this fall. Brand new architecture, new high-performance cores, high-efficiency cores, all coming together in a single product and a full family of products for the first time. And more importantly, those products developed here are going to develop the next generation of computing experiences that people count on. And we all know the PC now has really become one of the most essential tools in people's lives. You're going to see Alder Lake launch this fall. It's soon. I can't tell you exactly when, but it's coming really soon. We expect more than 350 designs from all of our partners around the world based on the technology that was developed here. So that works so much more and happening in Israel. It's absolutely critical. It's why we continue to invest in Israel and in the design center here. We're going to invest in and support our engineering team, and that's why we're here today. We're expanding this R&D center. It's going to be, obviously, it's named IDC 12. It's a momentous occasion. I'm really honored to be here to commemorate the event. And when we combine those two design centers, that capacity of 6,000 engineers is going to be amazing. So to all the prospective engineers out there who might hear this, and all the current engineers that might hear this, please come to Intel. Our best days are ahead of us. We are absolutely committed to the future of technology, the future in Israel, and the future of helping people all around the world. And with that, thank you all very much. Thank you very much, Yubi. אינטל שותפה במשך שנים לעיר חיפה במגוון רחב של תחומים. בתקופה האחרונה אינטל זכתה באות ראש העיר על תרומתה יוצאת הדופן לעיר, על פיתוח כישורי עולם העבודה העתידי בקרב בני נוער, על תרומתה לרווחת התושבים שידם אינה משגת בתרומות מזון, ובדאגה לוותיקי העיר באמצעות טכנולוגיות חכמות שפיתחו טובי המהנדסים והמהנדסות. ככה זה כבר שנים אינטל פועלת באקוסיסטם החיפאי בשותפות עם האקדמיה בחיפה, במעבדות חדשניות ותוכנית לימודים חדשנית. כבוד ראש העיר שנמצאת כאן היום איתנו, המלצה שלי על שלט נוסף על העיר חיפה להוסיף Intel Inside. ועכשיו אני מזמין לבמה את כבוד ראשת העיר חיפה, דוקטור עינת קליש רוכל. בבקשה.
בוקר טוב לכולם. קודם כל, לפני שאני אגיד כמה מילים שכתבתי, אני רוצה לספר שממש עם כניסתי לתפקיד, אני חושבת שזה היה אולי חודש או חודשיים אחרי, יצא לנו לפגוש את קרין ואת כל הצוות שנמצא כאן, וסיפרתם לנו על החלום להקים, להתרחב. אני זוכרת שזה היה איזה מין חלום נורא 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 רחוק. כמות החסמים שהיו בדרך פשוט מטורפת, אבל אני שמתי לב שכשיש באמת איזה מין שתי נשים עקשניות מאוד מאוד מאוד, אז אי אפשר לעצור שום דבר. אני לא אוכל אפילו לספר כל האירועים שהיו בדרך, אבל אנחנו קפצנו ועברנו עוד משוכה ועוד אחת ועוד אחת. אני פשוט מאושרת שהגענו לרגע הזה. אז מכובדיי כולם, לאינטל קשרים אדוקים וארוכים עם העיר חיפה. קשרים אלו החלו כבר בשנת 1974 עם ההחלטה ההיסטורית של החברה להקים כאן בחיפה את מרכז המחקר והפיתוח הראשון שלהם מחוץ לגבולות ארצות הברית. מאז ועד היום העמיק תאגיד הטכנולוגיה הבינלאומי את קשריו עם העיר. קשר מגיע היום לסין נוסף עם הנחת אבן הפינה למבנה החדש, שיחד עם קודמיו יהפך למרכז ההייטק הגדול בישראל. לא ניתן להפריז בחשיבותה של החלטה זו לעתיד העיר חיפה ולצפון המדינה כולה. אנו בעיריית חיפה שמנו לעצמנו למטרה לפתח את תעשיות עתירות הידע וההייטק כעוגנים כלכליים חשובים להנעת כלכלת העיר וכמקורות תעסוקה ופרנסה איכותיים לתושביה. הקמת המבנה החדש של אינטל מהווה חלק מתנופת ההייטק הענפה, אותה חובה העיר חיפה. לא מכבר אנחנו אבן פינה לשני מבנים חדשים בפארק המדע וההייטק הסמוך. ברוב החדשנות שבעיר התחתית פועל מרכז האינוונטק, המעניק תמיכה כספית חסרת תקדים לחברות הזנק ישראליות, הקובעות את מושבן בחיפה. כל אלה יעניקו תנופה אדירה להפיכתה של חיפה לבירת ההייטק של מדינת ישראל, יוסיפו אלפי מקומות עבודה נוספים לעיר ויחוללו שינוי כלכלי רחב וכיף שמפירותיו יהנו לא רק תושבי חיפה אלא גם תושבי מטרופולין כולו. קרין וכל צוות אינטל היקר, אחרי תקופה ארוכה של עבודה טובה יחד הגענו לרגע המרגש הזה שלפני שנתיים וחצי עוד נראה רק כחלום. הנחישות ההדדית מהצד שלכם וגם קצת עזרה מהצד שלנו לא השאירה שום אופציה לחלום אלא רק להתממש. תמשיכו בנחישות הזו, תבנו לנו כאן את המרכז המרשים, החזק והמוביל, לא רק בארץ אלא בעולם. אנחנו כאן לצדכם ומאחוריכם. שאו ברכה והצלחה. תודה רבה, ראשת העיר חיפה. ועכשיו אני רוצה לספר לכם על מתנ"ס נווה יוסף. במשך שנים אימצה אינטל חיפה את מתנ"ס נווה יוסף. הם הקימו שם מועדון מחשבים שנקרא הקלאב האוס, שהיה חלק מרשת עולמית של מועדוני מחשבים לנוער. בנוסף הם מימנו גם שיעורים פרטיים במתמטיקה. המיזם היווה מודל לחברות הייטק נוספות שרצו לתרום כמו אינטל החלוצה. קבלו במחיאות כפיים סוערות את מקהלת הנוער, שילובים קוליים של מתנ"ס נווה יוסף.
הסתיים, אז יאללה, כשאני אתן את האות, 1,600 פועלים יצנחו לשטח פה, מאחוריי, ויתחילו לבנות את הקומפלקס. גו! לא קורה, הם מתעכבים, אני אתחיל, יש לי פצירה באוטו. אוקיי, מה שבטוח זה שמרכז הפיתוח של אינטל ימשיך להציב את ישראל בקדמת הפיתוח העולמי, וכולם כבר יודעים שהעתיד מתחיל כאן באינטל, כאן נרקבים חלומות, מפתחים אותם, למען אנושות טובה יותר. תודה רבה לכולכם הבוקר, תודה רבה. Thank you.